איפה אמור להיות הגבולות של ישראל? וואי, איזו שאלה. אל תכניס אותי לפוליטיקה. לא, אין לך דעה, או יש לך דעה, לא רוצה להגיד? איפשהו בין אין לך דעה אני חושבת שאני לא מספיק יודעת בשביל לחוות דעה. אוקיי. אז בוא נגיד ככה, אני מעדיפה להימנע משאלות כאלה. איפה אמור להיות הגבולות של ישראל? קודם כל, הגבולות, נכון שמהתורה יש לנו איזשהם גבולות, אבל כיום אתה צריך להתחשב בכל העולם, ואתה חייב לתת לכולם את החופש ואת המקום כדי לחיות בו, וכמובן שיהיה סחר הדדי כדי לעבור או זה, כדי שבאמת להרגיש איזשהו חיבור לכל העמים. אתה מדבר על הפלסטינאים פה, כאילו. לכולם, אין לי שום בעיה. אבל איפה אמור להיות הגבולות של ישראל? גיאוגרפית? גיאוגרפית, איפה במפה? גיאוגרפית, איפה במפה? במפה, לפי דעתך. כיום זה בסדר, כמו שהיום זה נמצא, זה בסדר. Okay. Where should the borders of Israel be? I would be okay with the 1967 borders. Okay. Yeah. You're okay with that too? Green line, yeah. Yeah, although I would be willing, I think we should do a swap to keep larger settlements. Okay. So keep the settlements within Israel and then do a land swap. Sorry, it's just a lighting pad. And then do a land swap so it's equal amounts of land that they get in that sense. Yeah. Okay. Where should the borders of Israel be? Where should the border of Israel be? They should be... It's a difficult question. Where should they be? For you. It should be, for me, 67. Okay. Yeah. 67 borders. Borders, yes. Okay. Why? Why? Because I don't need 3 million Palestinians. I don't know how many. Maybe even more Palestinians to be Israeli citizens. So I prefer to be a Jewish country, not a Muslim country. איפה הגבולות של ישראל, מדינת ישראל, אמור להיות? איפה הגבולות של ישראל? אמור להיות. אמורים להיות. זאת אומרת, מה שאני חושבת שהם צריכים להיות? נכון, מה שאת חושבת. אני חושבת שהם צריכים להישאר ברמת הגולן, את הגבול שיש שם. אוקיי. מה עם יהודה ושומרון? להחזיר? מהצד הוא אומר להחזיר? דעתו של אבא להחזיר, אני עוד חלוקה. אוקיי, מה... גם את רמת הגולן. לא. גם את רמת הגולן? הכל להחזיר. הכל להחזיר, אוקיי, אבל את אומרת לא, אבל מה לגבי גדה המערבית, כאילו יהודה ושומרון? אני חלוקה, אני חושבת שכן צריך להחזיר חלק מיהודה ושומרון. כאילו פלסטינים? תהיה להם עצמאות כאילו? כן. אוקיי. ועזה? כן. כאילו לפלסטינים? נכון. כי אף אחד פה לא רוצה. לא רוצה, ממש לא. Where should the borders of Israel be? The borders, oh. Where the people live, where we don't need to afraid to go from one settlement to another. It should be safe. No, but currently we don't have official borders technically because all this whole piece of land in the West Bank. Should it be on the Jordan River? Should it be parts of where Adam is, and leave other parts for Palestinians? Where are the borders? I believe the borders of Israel are where God gave us to. So Jordan as well, parts of Jordan. No problem, but we have no problem that other people which are not Jewish will live there and will act like citizens should be act. Not they want to agree. Terror attacks. Yeah, about terror attacks. איפה הגבולות של ישראל אמור להיות? גבולות ישראל,
מהים עד הפרת והחידקל. כל המדינות של... גם עיראק? כמה שיותר יותר טוב. את רוצה... כל מה שאלה מבטח לבן. רגע. את מוכנה... אתה לא יכול לשאול סקר ולקבל רק תשובות שאתה מסכים לא, איתן. ברור שלא, אבל רגע, אוקיי. לוודא. את רוצה לכבוש את עיראק, סוריה, אני לא לבנון? רוצה, אתה שאלת מה אני רוצה. יש רוצה ויש מה אפשר ומה רצוי. אוקיי. מה אפשר ורצוי? אז מה... מה כן. אפשר ורצוי? רגע, את רוצה מהנילוס עד... אני רוצה את כל יהודה ושומרון שלנו, את כל אוקיי. הגולן, אוקיי. כל רצועת עזה אצלנו. אוקיי. ומה עם הפרת והדקל ו... זה ברצון, בשאיפה. אוקיי. אוקיי. וגם אז מה קורה עם הפלסטינאים אם מדברים על יהודה ושומרון? מה קורה? יש להם מספיק מקומות משלהם שהם יכולים ללכת לשם. של הערבים, כאילו, בחו"ל. כן, מדינות ערב הם רוצים, הם מסוגלים לחיות איתנו בשלום. בבקשה. אנחנו ראינו פעם אחת את הדוגמה של גוש קטיף, שנתנו להם וראינו, במקום שיעשו משם גן עדן, ראינו מה הם עשו משם. עומדים על המקומות שפינו ויורים משם. פעם אחת עושים טעות, לא יותר. איפה אמור להיות הגבולות של ישראל, לפי דעתך? לפי דעתי בגבולות הנוכחיים. אוקיי. כאילו, הירדן זה בצד אחד, הים בצד השני. מעצבן. מה שכרגע אנחנו נמצאים בגבולות שלנו, קצת חסרים לנו גבולות בעיניי שהיו? איזה, היו מתי? חבל עזה, עוטף עזה, כל האזור. גם צריך להיות עזה? יש שם חלקים, זה לא עזה, זה בעצם האזור של גוש קטיף. שמשם אנחנו הבנתי. מקבלים. מה שהיה התיישבות על יהודים בעזה. אוקיי. אבל מה כל עזה לא השני? כל עזה, אני לא צריכה את כל עזה, את מה אוקיי. שהיה. מה שהיה, הבנתי. ומה קורה עם עזה? מה שקורה עם עזה, הם סובלים וגם אנחנו סובלים. לא, בסדר, אבל הם צריכים להיות מדינה כאילו עצמאית? מה אני יקרה? חושבת שזו החלטה שלהם, לא החלטה שלנו. אוקיי. ומה עם הפלסטינים שגרים ברמאללה, בית לחם? מה איתם? אני חושבת שהם די יודעים להתארגן, הם לא צריכים שאנחנו אלה שנבוא ונגיד להם מה הם צריכים ומה הם לא צריכים. אז הם יהיו עצמאים בתוך אזורים שהם כרגע. בבחירה שלהם והחשיבה שלהם, כן. הם לא צריכים שאנחנו, בתור מישהו שגר כאן, יבוא ויגיד להם. אני חושבת שלהפך זה פטרונות כלשהי לבוא להגיד. זה מה? סוג של פטרונות. פרוטונות. כן, אם אנחנו נגיד שאנחנו חושבים שאנחנו מחליטים להם שהם צריכים את זה, אבל מה הסטטוס שלהם? הם עצמאים? הם מדינה? לא עכשיו, כאילו בראש שלך. שוב, זה באמת לא משהו הם צריכים להחליט. הם צריכים. ואם מחליטים, הם רוצים את כל הגדה המערבית, יהודה ושומרון. זה כבר משהו אחר, זה כבר נוגע אלינו, וזה כבר מקומות של לדבר את זה, לראות את זה. מה אמור להיות הגבולות של ישראל? איפה אמור להיות הגבולות של ישראל? לפי התורה, לפי השמאל, לפי הימין, לפי מה שאתה חושב. לפי התורה, אתה חושב לפי התורה? לפי רק דעתך? לפי התורה. רק לפי התורה. אז זה אומר שחלקים של ירדן, גם אז של ירדן, גם של סוריה, גם של מצרים, לא היה לנו... בטח, גם של מצרים, סיני אמור היה להיות שלנו. אפילו... סיני, כן. אוקיי, לא קהיר. לא קהיר. סיני. יש עד גבול מסוים. הבנתי. אז סיני, עזה? אתה עדיין רוצה את עזה? מי רוצה את עזה? חייבים את כל המדינה שלמה. אוקיי. וחלקים של ירדן, קצת מסוריה וקצת מלבנון, לפי הגבולות. כן. אני אשים לפי מפה. איך שזה כתוב בדיוק בתנ"ך. בלי לגמגם יותר מדי. בסדר. אבל רגע, מה אמרת? אם נלך לפי המדינה שלנו, המדינה הדמוקרטית שאנו חיים בה על פי מגוון דעות, לא כולם מסכימים עם הדעה שלי. כמה מסכימים נגיד? אתה חושב? מתוך 100%, אני אולי משער 70%. 70% מסכימים? לא, שלא מסכימים. לא מסכימים. לא מסכימים. שהם רוצים גבולות איפה? הם מבחינתם שהם יגורו איפה שרוצים. מי שרוצה, שיחיה איפה שהוא רוצה ויגור איפה שהוא רוצה. זו התפיסה היום ב-2020, ואו-טו-טו אנחנו כבר נכנסים ל-2021, זו התפיסה הרובצת אצל כולם. העיקר רק שהוא לא יפגע בי. שיגור איפה הוא רוצה, רק שהוא לא יפגע בי, לא עושה לי רע. בסדר. Please support the ASK project. The way I'm able to do this is for you guys to donate and contribute money to the project, and I'm able to come to places like this and ask your questions. So please see the description, send me questions, subscribe, ring the bell, and
donate and contribute money if you can. Thank you.